אני אמרתי לך את כל האמת בפרצוף. את כל האמת בפרצוף. לא כתבתי אותה בפאקינג מחברת! אוקיי? אמרתי בפרצוף. מה שכן, לא ייקח עוד הרבה זמן שכל המראה הזה יעבור. מאז שפיטרו אותי מהעבודה. פיטרו אותך מהעבודה? כן. שכבתי עם כל העובדים במשרד. אתה לא מעניין, אבא. אתה לא מעניין, נגמר, זהו. לא מעניין. אני חזרתי כי עשיתי את הדבר הנכון פעם ראשונה. אוקיי? לא הייתי יכולה להישאר שם. היה לי טוב, היה לי כיף, היה לי חופש. אבל חזרתי. חזרתי כי אכפת לי. חזרתי בשבילך. אתה נורא שקט. בכל מקרה, אני אמשיך לספר. אז מה שהכי כאילו עושה לי את זה בכל הקטע זה שאתה יכול לפתוח בקבוק יין וכל יום יהיה לו טעם אחר. הוא היה כמו אבא שלך. הוא אהב אותך כמו אבא, אוקיי? אני רוצה שאת תגידי לי את האמת. בשביל זה נסעת לפה? בשביל זה נסעת 10 שעות? כן! נסעתי 10 שעות בשביל זה, ואת יודעת מה? אני מאמינה לו. לא, זה כן, רואים, זה כזה חוקי. יש פה רשימות כאלה, את רואה פרטים כאלה, אפשר ממש לראות כל הפרטים. ואפשר גם לחשוב אפילו נגיד על, את רואה כל מיני סוגים כאילו של גנים. יש איזה מיקס כזה מעניין כזה עם תינוק אסיאתי כזה חמוד. אני הייתי מעדיפה שתרביץ לי. הייתי מעדיפה שתרביץ לי! ככה שתרביץ לי! ככה שתרביץ לי! ותחבק אותי אחרי זה. ולא תתייחס אליי ותשאיר אותי ככה.